שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת, עדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים וכל מה שבוער ברשתות החברתיות, אבל קודם כאמור לעדכוני החדשות. אסון בנגב, בית החולים סורוקה בבאר שבע, בבית החולים נקבע מותם של 3 ילדים קטנים בני משפחה אחת מיישוב הבדואי חורה, שנפגעו משאיפת עשן. לפי אחת הערכות, השריפה נגרמה מתנור פחם שחימם את הבית. אמם של הילדים סיפרה כי הם ישנו בחדרם ונכלאו בתוכו, ולטענתה לקחו 10 דקות לחלץ אותם. צוות מד"א שהגיע למקום ביצע בהם פעולות החייאה ופינה אותם לבית החולים. שם כאמור נאלצו הרופאים לקבוע את מותם. הנה דברים שאמר פרמדיק מד"א שי קדוש. כשהגענו למרפאה הובילו אותנו לחדר הטיפולים שבו שכבו 3 ילדים, שתי ילדות בנות 3.5 ושנה וחצי וילד נוסף בן 4.5. כאשר הם חוסרה הכרה ללא אופק וללא נשימה, עם סימני שאיפת עשן ופיח בעקבות שריפה שהתלקחה בביתם. פרטים חדשים נחשפים היום בנוגע למסלול של מכלית הנפט אמרלד, שמחזקים את הראיות כי מקור הנפט הגולמי שזיהם את חופי ישראל הוא באיראן. מבדיקה שביצעה חברת טנקר טרקר ועברה לידי המשרד להגנת הסביבה, עולה כי המכלית אמרלד תועדה ב-17 בינואר כשהיא עוגנת במפרץ הפרסי סמוך לאיראן. הערכה היא כי בגינה זו העמיסה המכלית נפט גולמי איראני שבסופו של דבר הגיע לחופי ישראל. השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל אמרה היום כי נפט גולמי בים הוא נשק שפועל נגד הסביבה ובריאות הציבור, והוסיפה כי כל התנהלות של האונייה הייתה מכוונת ויש כאן קשר ישיר לאיראן. לעניין הבא, פרקליטות מחוז דרום הגישה היום לבית המשפט השלום בבאר שבע כתב אישום נגד צעיר בן 21 מדהריה של ליד חברון באשמת גניבת רכב ופריצה לבסיס חיל האוויר נבטים במהלך מרדף משרתי בחודש שעבר. על פי כתב האישום, במהלך המרדף סטה הנאשם לעבר המסלול הנגדי ונסע במהירות גבוהה בניגוד לכיוון התנועה, זאת אל עבר הבסיס. גלגלי הרכב הגנוב נוקבו על ידי מחסום הדוקרנים שבשער. הצעיר לאחר מכן רץ מרחק של כ-1,300 מטרים בתוך הבסיס, ובהמשך טיפס מעל גדר שמקיפה אותו ונמלט. לבסוף נסע במונית אל מחסום מיתר, חצה את הגבול ויצא מישראל. לקראת סיום החרמון של אשקלון, במסגרת מזג האוויר הקר והסוער שפוקד היום את הארץ, הגיעו אלינו תמונות של ברד כבד שירד באשקלון ויצר על הכבישים שכבה עבה שמזכירה שלג. התושבים העמומים יצאו ונהנו מהתופעה החריגה, וכלי הרכב נאלצו לנהוג בזהירות רבה על מנת שלא להחליק. עכשיו את החזית מזג האוויר, הגשמים שפוקדים אותנו היום ילכו והתמעטו לקראת שעות הערב והלילה. מחר יהיה מעונן חלקית ותחול עלייה ניכרת בטמפרטורות. בשבת יהיה נאה והטמפרטורות יהיו רגילות לעונה. עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. 3 ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות ומתחילים עם הסערה בעקבות החלטת בית הדין הבינלאומי בהאג לפתוח בחקירה כנגד ישראל אתמול בערב בחשד לפשעי מלחמה. ההחלטה הזאת עוררה זעם רב בישראל בקרב אנשי ציבור ומובילי דעת קהל. נזכור כעת מעט מהבולטים שבפוסטים והציוצים. מתחילים כמובן עם ראש הממשלה בנימין נתניהו שהעלה לטוויטר סרטונים בעברית, באנגלית ובתרגום לערבית שבהם הוא מגנה בתוקף את החלטה של בית הדין. מדינת ישראל נמצאת תחת התקפה הערב. בית הדין הבינלאומי המוטה בהאג קיבל החלטה שהיא תמצית האנטישמיות ותמצית הצביעות. הוא קבע שחיילינו הגיבורים והמוסרים שנלחמים נגד הטרוריסטים האכזריים ביותר עלי האדמות, דווקא הם פושעי מלחמה. הוא קבע שכשאנחנו בונים בית בבירתנו הנצחית ירושלים, זה פשע מלחמה. בית הדין שהוקם כדי למנוע הישנות של הזוועות שהנאצים חוללו נגד העם היהודי, פונה עכשיו נגד מדינתו של העם היהודי. כאמור, עוד שורה של אנשי ציבור ופוליטיקאים גינו אמש את ההחלטה. נעבור הלאה לתנועה של תנועת המשילות, שציצה בציניות שהיא מודה לבגץ על ההגנה מפני בית הדין בהאג. הנה. הפסקי דין של בית המשפט שלנו זה שכפ"ץ. שכפ"ץ של המדינה שלנו נגד תביעות בינלאומיות. נכון, בדיוק. פשעי מלחמה, שכפ"ץ.
בדיוק, שכפץ, אבל בעצם הוא לא כל כך עבד הפעם, מה אתם אומרים? מובילי דעת הקהל יוסף חדד וחנניה נפתלי אפילו העלו לרשתות סרטון שבו אתגר חדד את בית הדין בהאג וקרא לו לבוא ולחקור אותו. So, as a soldier who is suspected in war crimes, I am calling the ICC. My name is Yusuf Haddad. My tag number is 549-4195. You are more than welcome to come and investigate me, because I will tell you exactly where the war crimes really happened. Please summon me. Here. See? Here you go. והצייצן המכונה צבר, כשהמציאות דוקרת, החליט להראות לבית הדין בהאג מה המשמעות האמיתית של פשעי המלחמה. הוא כתב להם, היי בית הדין בהאג, להלן רשימה חלקית של פשעי מלחמה, בהצלחה בחקירה. קו 2, קו 6, קו 12, קו 14 א', עוד רשימה של קווי אוטובוס, קפה מומנט, מסעדת סברו, ועוד הרשימה נמשכת, כאמור, כמובן פיגועים שבוצעו בישראל, לבסוף הוא צייץ, יש עוד הרבה. תעדכנו כשסיימתם את אלה. מה אתם אומרים? הם יחקרו את הדברים הללו? כנראה שלא. מי שעוד יצאה בחריפות נגד ההחלטה היא ניצנה דרשן לייטנר, מייסדת ומנהלת ארגון שורת הדין, שעוסק במשפט הבינלאומי ומנהל מאבק משפטי-כלכלי בגופי טרור ומדינות המתנגדות לקיומה של מדינת ישראל. לייטנר כתבה הבוקר בחשבון הטוויטר שלה, ההחלטה הבזויה של בית הדין בהאג לפתוח בחקירה נגד ישראל לא תעבור בשתיקה. בית הדין הבינלאומי הפלילי ירק בפרצופם של אלפי קורבנות הטרור הישראליים שנרצחו מידי הטרור הפלסטיני. שורת הדין תמשיך במלחמתה כנגד החלטות אלו גם בבית הדין הבינלאומי. ניצנה דרשן לייטנר, צהריים טובים, מה שלומך? היי שי, מצוין, בסדר גמור. בהמשך למה שכתבת בטוויטר ובפייסבוק, רציתי לשאול באמת מה דעתך על פסיקת בית הדין בהאג? תראה, לצערנו הייתה הפסיקה הזאת צפויה, קיבלנו עד הרגע האחרון שאולי התובעת שעומדת להחליט את מקומה בעוד כמה חודשים לא תפתח בחקירה, אבל היא החליטה לקבול את ידיו של זה שבא במקומה. בית הדין הזה ידוע בהחלטתו הפוליטיות כנגד ישראל, זה לא פעם ראשונה, ואנחנו נצטרך פשוט להתמודד איתה. אנחנו נעמוד יד ביד בצד צד לצד המדינה. המדינה איננה חברה בבית הדין, היא לא תשתק באופן רשמי בהליכים הללו, היא לא תכיר בפסיקתו של בית הדין שמן הסתם ייתה נגדה, אבל בכל זאת אסור להשאיר את הזירה הזו ריקה, ולכן שורת הדין נכנס כאן למהלכים כנגד פושעי המלחמה האמיתיים. כן, את יודעת, בתור אחת שבאמת מובילה את חזית המאבק בטרור בזירה הבינלאומית, איך את מסבירה את העובדה שבסוף יוצא שדווקא ישראל היא זו שנחקרת? לדעתך מדובר פה במניעה אנטישמית? לא בוודאי, נשמע, הרשות הפלסטינית החליטה שאם היא לא מצליחה לחוף את רצונה על מדינת ישראל במשא ומתן, היא תפנה לטריבונלים בינלאומיים, והיא עשתה את זה. אז היא מלהיטה את האש, היא הסיטה את בית הדין לבוא ולחקור את המדינה, ובית הדין שהיה לבוט להיכנס לזירה הזאת קפץ על הדבר הזה כמוצא שלל רב, והנה אנחנו עומדים עכשיו בפני טריבונל שמשום מה חושב שהוא יחליט איפה יהודים יבנו את ביתם, הוא יחליט איפה יעברו גבולות המדינה, הוא יחליט איך צהל יגן על חיי האזרחים פה, ואנחנו צריכים להגיד לו שלא, שגם אם הוא מוטה הוא צריך להתיישר עכשיו. כן, אז באמת שאלה לסיום, בעקבות ההחלטה הזו, איך את צופה את זירת המאבק המשפטי הבינלאומי בחודשים הקרובים? את חושבת שבאמת חיילי צהל ואזרחי ישראל בסכנה, בנסיעות לחול וכדומה? תראה, ההחלטה הזאת היא החלטה באמת שמעמידה את המצב הזה למחסות ולמצב חירום. אנחנו יודעים שבאמת חיילי צהל עלולים להתאפס אם יצאו צווי מעצר כנגדם. לא ברור בדיוק אילו חיילים אלים יהיו, לכן המדינה ערוכה תעלה פה לעדכן ולראות מי עלול להיות בפוטנציה ברשימה של כאלה שיכנסו בשערת של בית הדין, וצריך להיערך בהתאם, אז לצד ההגנה על החיילים צריך גם להמשיך ולהפעיל לחץ על בית הדין, לגייס את ידידתנו הטובה בעולם, ארצות הברית, לגייס מדינות ידידות אחרות, להשפיע עליהם, לעשות ככל שניתן בשביל לסכל את החקירה הזאת. כן.
ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה על הרעיון הזה, וגם מאחלים שתמשיכו לעשות את העבודה המבורכת שלכם בהמשך. תודה רבה. תודה לכם. עוברים לעניין הבא שלנו להיום, קמפיין הליכוד נפתח אתמול בכנס מקוון ששודר מבנייני האומה בירושלים, יש שיגידו אחרי שבועות של התנהלות מנומנמת, ככה זה נראה. ואני מבקש מכם, כל מי שצופה בי בבית, אם עדיין לא הלכתם להתחסן, לכו להתחסן. החיסון מציל חיים, הוא מונע תחלואה, הוא מונע מוות. אבל אני לא מסתפק במה שעשינו עד עכשיו. אני הולך להביא עוד עשרות מיליוני חיסונים לארץ. כן, האירוע הזה זכה באמת לאלפי צפיות, והוא מצטרף לקמפיינים נוספים בתקופת הקורונה, שמתמקדים בקהל הצופים בזום, שמוזמנים גם לשאול את נבחרי הציבור שאלות ולקבל מענה. כאשר הדגש המרכזי הוא כאמור להביא מצביעים, אבל תוך כדי עמידה בהנחיות. שרת התחבורה מירי רגב התייחסה אתמול בערב בחשבון הטוויטר שלה לאופי המיוחד של הקמפיין בפנייה מצולמת לעוקבים שלה. אנחנו מתחילים את קמפיין השטח, יהיה אחר, יהיה שונה. אנחנו נעמוד במגבלות של משרד הבריאות, אבל אנחנו נעשה את זה כי השטח חשוב לנו ואנחנו רוצים לפגוש אתכם, אז בעזרת השם נעשה ונצליח. כן, אז כדי להבין יותר טוב ויותר לעומק את האתגרים של המפלגות השונות ובראשן הליכוד, בניסיון לפנות אליכם דרך הזום ודרך הרשתות, ביקשנו לשוחח עם היועץ האסטרטגי רוני רימון. צהריים טובים, רוני. היי, שי. מה דעתך על הקמפיין שהושק אתמול במפלגת הליכוד? תראה, לליכוד יש בעיה, ובעיה נמשכת, וזה אחוזי ההצבעה של הליכודניקים. אם נעשה ניתוח של הערים השונות, אנחנו נראה שבערים ליכודיות אחוז ההצבעה נמוך יותר מאשר בערים של השמאל. ובמערכת הבחירות האחרונה, נתניהו, או זאת שקדמה לה, נתניהו הבין את העניין, והוא באיזשהו מקום עצר או זנח קצת את העניין של הדיגיטל וירד לשטח. זה היה אחרי הפריימריז מול גדעון סער, ששם הוא הבין את הערך שלו כפרפורמר, מול מועמדים אחרים, וזה באמת עשה דברים טובים לליכוד. עכשיו, יש לליכוד בעיה, הרבה יותר קשה להלהיב את הציבור דרך הרשתות החברתיות, מה שבהופעות המוניות. כן, אז אנחנו באמת רואים שכל המפלגות בעצם, לא רק הליכוד, נאלצות לקיים קמפיינים מהסוג הזה, קמפיינים דיגיטליים. כמה לדעתך באמת הדבר הזה אפקטיבי? אפשר להביא ככה מצביעים? אני אגיד לך משהו. לגבי מפלגות, אני לוקח את הליכוד, המפלגות, אם אני לוקח את הימין, אז יש בעצם שני גושים מרכזיים, אחד זה הליכוד והשני זה המפלגות החרדיות, כמובן גם את סמוטריץ', אבל הוא מפלגה קטנה, החרדיות בעצם באים להצביע באחוזים גבוהים, והם יעשו גם את פעולות ההמרצה הנדרשות. אצל הליכוד זה קצת יותר בעיה, משום שצריך להלהיב אותם, והרבה יותר קשה להלהיב אנשים דרך הזום מאשר דרך הופעות, ואתם יודעים שנתניהו הוא בעצם מגנט ואנשים נסחפים אחריו וכו'. לעומת זאת, במרכז שמאל, הבעיה שלהם היא פחותה, זאת אומרת, זה יותר בעיה של לשכנע למי להצביע מאשר להביא את האנשים לקלפי, אחוז ההצבעה בקרב במרכז שמאל גבוה יותר, ולכן הרשתות החברתיות בפירוש יכולות להוות איזשהו תחליף לאמצעים אחרים. אגב, גם לפני הקורונה, בלי שום קשר, הרשתות החברתיות תפסו מקום מאוד מאוד מרכזי. כמובן שיש גם את הטלוויזיה, זאת אומרת, אין איזשהו שינוי דרמטי בקמפיינים של המרכז שמאל, משום שהם לא מדברים בעיקר על להביא מצביעים, אלא לשכנע למי להצביע. כן, ועכשיו אני רוצה פשוט לשאול, כשאנחנו רואים את כל הקמפיינים, אתה יודע, אנחנו בעיצומה כבר של מערכת הבחירות, יש לדעתך איזה מפלגה מצטיינת, קמפיין מצטיין, שמאוד אהבת את הדרך שבה הוא מעביר את המסרים? כן, אני חושב בעיניי שבסך כל הקמפיינים כולם, או רובם, הם די בינוניים. מי שלפי דעתי יוצא דופן לטובה זה הקמפיין של ש"ס. אני חושב שהם מנגנים בדיוק על הדברים הנכונים. יש להם קמפיין קצבי כזה נוגע ללב, שאגב, הוא חזרה על קמפיינים קודמים, וזה עבד להם. ביחד עם הרב עובדיה יוסף, שעדיין לא נס לאחור, והקטע של המזרחיות, והקטע של המסורת, והקטע של הדאגה
לאזרח הקטן. אני חושב שבסך הכל, אם היום אני צריך, נכון לעכשיו, פחות משלושה שבועות לפני הבחירות, להצביע על קמפיין שבעיניי הוא היותר טוב, אני חושב שזה הקמפיין של מפלגת ש"ס. אוקיי, ובאמת שאלה קטנה לסיום, הייתה שערה גדולה אתמול בעקבות סרטון הכלבים הרפורמים, מה דעתך במילה שתיים על הסרטון הזה של יהדות התורה? תראה, אני חושב שליהדות התורה פחות חשוב מה חושבים עליה ברחוב החילוני, יותר חשוב מה חושבים עליה ברחוב החרדי. אז האמת שאין לי כרגע את הכישורים לקבוע בעניין הזה, אבל הרבה פעמים דברים שמעוררים מחלוקת גורמים לאנשים לבוא להצביע. המפלגות החרדיות, מה שהן רוצות זה להביא את המצביעים שלהם באחוזים גבוהים להצביע. אז לפעמים עניין של שערה כזאת או אחרת, כולל השערות שהיו על החרדים, על התחקיר על החרדים בנתב"ג, כל השערות האלה מעלות את אחוז ההצבעה, ולכן יכול להיות שאנחנו לא אוהבים את זה אולי, אבל זה יכול להיות שזה מוציא את האנשים החרדים להצבעה, ואז הם השיגו את המטרה. כן, רוני רימון, לצערי אנחנו חייבים לסיים, אני מודה לך מאוד, וכמובן הכי חשוב להצביע. תודה. כן, תודה. עוברים לעניין הבא, ולפני האחרון שלנו, אנחנו ממשיכים עם נושא שמאוד קרוב ללב הגולשים, פרטיות ברשתות החברתיות ובאתרים בכלל. בהקשר הזה, חברת האם של גוגל, אלפאבית, הכריזה אתמול בערב על מהלך חדש להגברת הפרטיות ברשתות. גוגל לא תאפשר עוד לגופים מסחריים לעקוב אחר היסטוריית המשתמשים לאחר הפסקת השימוש בעוגיות, קוקיז, כפי שהן מכונות, והוסיפה כי היא דוגלת בפרטיות המשתמשים למען עתיד האינטרנט. מדובר על, אגב, מכה קשה למפרסמים ובראשם פייסבוק שמשתמשים במידע הזה ממש על מנת להמליץ לכם, או יותר נכון להמליץ למפרסמים איזה פרסומות להעביר אליכם. ולאלו גולשים אפשר לפנות או לטרגט, כמו שאומרים בהגה המקצועית. עכשיו, על מנת להבין יותר טוב מה המשמעות של המהלך, נמצא איתנו אסטרטגיה דיגיטל, איתי צמיר, צהריים טובים איתי. שלום שי. שלום, בוא תספר לנו בעצם מה אומרת ההחלטה של גוגל, בשפה שאתה יודע, גם מתאימה לכאלה שפחות בקיאים ברשתות. סבבה, תראה, שי, בוא נניח שאתה נכנס לחפש חופשה לפסח, בסדר? כן. נגיד אתה נכנס לבוקינג או לדקה ה-90, מחפש חופשה לפסח, מצאת איזה צימר, מצאת איזה מלון, והמשכת כדרכך לגלישה באתר של ערוץ 20, קצת להתעדכן מה חדש, ופתאום אתה קופצת לך מודעה עם הצימר שבדיוק מצאת או חיפשת בבוקינג או באתר הדקה ה-90. וזה כן. בדיוק היה הרעיון של מה שנקרא רימרקטינג או ריטרגטינג, שזו אותה שיטת פרסום חכמה, שבלשון יפה זה נקרא פרסום שמלווה את הגולש, הוא מבקר באתר של מפרסם מסוים, ממשיך לדרכו לאתרים שמעניינים אותו, ופתאום הוא מגלה את המפרסם באתר שמעניין אותו עם הודעה. אז את זה אנחנו לא נראה יותר. מה זה אומר, שי? זה אומר שאם עכשיו תיכנס לאתר של ערוץ 20, ותגלוש להנעתך, אחרי השינוי של גוגל, אתה סתם תראה פרסומת לקוקה קולה, למרות שאתה בכלל לא שותה קולה. אז הפרסום יישאר, הוא פשוט יהיה הרבה פחות מותאם להיסטוריית הגלישה, או להרגלי הגלישה, או למה שמעניין אותך. הבנתי, אז אנחנו רואים, אגב, אני זוכר שגם אפל עשו איזשהו מהלך כזה לפני מספר חודשים בהקשר של האפליקציות שלה, ואני שואל מאיפה המוטיבציה פתאום לדאוג לפרטיות הגולשים, הרי זה נוגד את האינטרס המסחרי והכלכלי שלהם, לא? על פניו כן, זה נוגד, אבל יש פה עניין תדמיתי, זה בראש ובראשונה, ופייסבוק חוותה היטב את העניין התדמיתי הזה כשהיא הודיעה על שינוי בתנאי השימוש של וואטסאפ, שבעצם מאפשר לה לעשות פרסום הרבה יותר חכם, אולי נדבר על זה בהמשך. גוגל ופייסבוק, גוגל ואפל וחברות נוספות רואות את זה, ומחליטות שהם ייקחו דווקא את הקצה השני, וכביכול, ואני בכוונה שם דגש על כביכול, יגנו על הפרטיות של המשתמשים. אבל בפועל שי, זה לא באמת באמת מה שקורה, ואני אסביר למה. מה בעצם אפל עשתה במהלך שלה? היא אמרה, אם לך שי יש אפליקציה, אוקיי? ואתה רוצה לאסוף דאטה למשתמשים, תקבל מהם אישור. תקבל מהם אישור. אם הם ייתנו לך אישור לאסוף את הדאטה הזה, תאסוף אותו. אבל אם הם לא ייתנו לך את האישור הזה, שי, אתה יודע מי יאסוף את הדאטה הזאת? מי? אך ורק אפל. הבנתי אותך, זה בא לנו ככה בהפוכה.
בדיוק. ואז אפל, אם היא תרצה בהמשך להשתמש בדאטה הזה עליך, היא תוכל לעשות את זה. האפליקציות יהיו מוגבלות. הבנתי אותך, איתי, כנראה שיש לנו עוד קצת דרך לעבור בהקשר הזה של פרטיות. לצערי, אנחנו נאלצים לסיים עכשיו, למרות שיש עוד כמה נושאים לדבר עליהם, אבל אולי בפעם הבאה. איתי צמיר, אסטרטג דיגיטל, תודה רבה. תודה, שי. לקראת סיום, ממש בשורה מרגשת, שלא פסחה גם על הגולשים והצייצנים. ביתו של ארי פולד, השם יקום דמו, שנרצח בקרב עם מחבל בשנת 2018, ששמה תמר, ילדה הלילה, בן ראשון, שכאמור לא יזכה להכיר את סבו הגיבור. יושב ראש הציונות הדתית הגיב על הבשורה המשמחת וכתב בחשבונו התרגשות ענקית, מזל טוב למשפחת פולד, בן שיגדל עם מורשת של סבא ארי, השם יקום דמו, גיבור ישראל, תמר ומיכיה, תזכו לגדלו בשמחה ובנחת לתורה חופה ומעשים טובים, ואומר לך בדמייך חיי. גם נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, הגיב באופן דומה וכתב הוא בחשבונו, תמר, ביתו של גיבור ישראל, ארי פולד, זיכרונו לברכה, שנהרג בקרב מול מחבל, ילדה בן, שמחה ויגון שזורים זה בזה, אל מול סגידת המוות של המרצחים, אנחנו אוהבי חיים, מזל טוב להורים המאושרים ולכל משפחת פולד הנפלאה, בדמייך חיי. כן, בהחלט שמחה ועצב משולבים זה בזה, אנחנו כמובן מאחלים לבני הזוג ולבן החדש, המון מזל טוב, עושר, בריאות וכמובן רק בשורות טובות. זהו, עד כאן להיום שלוש ברשת, תודה שהייתם איתנו גם היום, אנחנו סיימנו להיום ולשבוע הזה, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא באותה השעה, ועד אז להתראות.